אז מקורי חברים כנרל ויובל דורו, אנחנו עושים סרטון של אסקייפ רום. יובל דורה, תגיד שלום. יובל? הוא גם מתחיל סרטון, אז הנה יובל, תגיד לנו שלום. אני עכשיו עושה סרטון אסקייפ רום מצחיק עם חבר שלי אריה. יובל, הלו? אתה חי? תגיד שלום לסרטון. יובל, אתה חי? תגיד שלום לסרטון. תגיד שלום לסרטון שלי. שלום חברים. שלום חברים. אתה מעלה את זה ליוטיוב או לטיקטוק? ליוטיוב. סליחה אם שומעים אותי אז גם אני פעמיים. ליוטיוב. סליחה אם שומעים אותי פעמיים, זה חבר שלי. אני שומע אותי פעמיים ממך. היה לי 100, כמעט 200 פינג. יואו, כדורגל! אתה רוצה כדורגל עם כדור ים? תראו את הכלב, זה לא הכלב מהטיקטוק. היום אני הולך לעלות, שיחקתי מפה מפחידה לבד. אז אני הולך לעלות איזה 3 פרקים בטיקטוק, היום בערב כזה ב9. חבר'ה, אם אתם רוצים לתעוד למפה, במי הלייקים ו50 עוקבים. הם יראו מהמסך שלו, הם יוכלו לדעת איך, עזוב. יאללה, איזה דלק בוחרים? יש פה 2. בוא את זה. מי זה עושה? לא עושה כלום. אז בוא את זה. אז בולי כאן. לא, לגן. זה לא זה. פה יש יותר. יס, הצלחתי. זה על זמן. תמהר. פתחתי. יופי, זריז. ברא. חכה לי. זה הדבר הכי קל בחיים. כל פעם זה קשה וקשה יותר. זה הטיה. תראו אותו. הנה, אולי כאן. אולי על הכפתור. לא חשוב. אני לא יודע. הנה. יו, אם לא שומעים אותך, אני נדפקתי. הנה מצאתי. מה אתה עושה? לאן הלכת? מה אתה עושה? לא. בוא. העיפו. הנה. בוא יא טיפש. זה מאיפה שנכנסנו. לא. ראיתי את זה כבר מקודם. אולי הייתי בטוח זה מאיפה שנכנסנו. הנה מצאתי. רגע. 3, 2, 1, מה זה? כזה? או שאולי כזה? נקוד עם הדובי. ינוב, אני עברתי ואתה לא. יש כפתור, תלחץ עליו. איפה הכפתור? הנה מצאתי. בואי, אני כבר 1000 שלבים מעליך. לא, אתה לא. אתה עוקף אותי? לא. רואה? מה זה הכפתור הזה? נכון. יו, אני מכיר את השלב הזה. אתה בחיים לא תצליח אותו. זה משהו פה. איך הגעת אליי? אני יודע מה צריך לעשות כאן. נו, אבל איך מזמנים את זה? זה משהו כאן, אני זוכר.
סקיבידי קופילט. אולי זי. וואי, אני חושב שלא שומעים אותי. שומעים. יש ממך רעשים. שנייה, סתם, אני עושה פתיח חדש. טוב, אני עושה פתיח, סתום את הפה שלך, עידן. תהיה בסקט. טוב, אני לא יודע אם שמעו אותי עד עכשיו, אבל אם לא, אז תכירו, אני יובל, והוא ארן. מה קורה? ידעתי, זה פרדי פסבר. אסור לרקוד, ארל אסור לרקוד. תרקוד. מזיק, חתול. מצאתי. איפה זה היה? לא מגלים. צריך ברזלים. כן. רגע, אפשר לחצור. מה? לא. לא מאמין. הגעתי לפניך, יא לוזר. כן, לפניי. הגעתי לפניך. לוזר. אוי. אוקיי, אני יודע מה עושים פה. מה? קפץ לי. אומייגאד. אוקיי. אתה חייב להגביר. בחלק שאומרים רון, אז אתה חייב להגביר. מה להגביר? בומבוקלט מת. להיות. זיו ילוזיו. לא. איזה כפתור זה? נו, מה זה? זה קשה. יובל. זה לא כפתור. מה, אתה עד עכשיו שמה? לא יודע. תגביר בחלק של ההריסה. מה להגביר? בלק בומבוקלט. אני פותח את התרוץ לדלת. שלי, יש. אין לי כדורים. פאק. זרוק את זה. בחיים לא. אני אזמן איך לדעת. אני חייב את זה. שלי. יש! זה לא יש! מה? תביא. יש לי הפעם הרבה כדורים.
ביי לוזר. Ni link mi kasi ako chat, usilot ka buinin ka na, go no. Three, two, one, go. Bombo klar. מה צריך לעשות בשלב? איזה שלב אתה? איפה את פרטי? שצריך לקפוץ. זילות פרטיר! מה זה? סלינו, מה? מה קרה? אני הצלחתי ואז העלה אותי למעלה. מה? אתם ראיתם את זה באג. עברתי. לא כל כך. אוי. אוקיי, אולי לא עברת. מצאתי. אתה רוצה מוצץ? דומבוגלן. מה עושים פה? מה עושים איפה שאני? איפה שאתה? רגע. אולי זה בצהוב. מה זה? מה עושים? אוקיי, הבנתי. סקיבידי טואלט. קים. איך הגעת להם? מה? יולוסר. נו, מה זה? נו. מה עושים? קטי? די. אני אעשה ריסטארט. אם זה משגר אותי להתחלה, אני לא יודע מה אני עושה. וזה אמור לשגר אותך לכזה. הנה. מה זה? מה עושים פה? מה זה? יש! מה די? מה עשית? אריאל, תגיד לי. סברתי. הבנתי מה עושים. שלום אריאל. נו. דילגתי על המונגו. שיקרתי משהו, זימנתי משהו. למה אני קוראים? פתחתי.
ביי לוזה. לא, זה. ידעתי, על הראשון. נו, אחי. נו. הצלחת לצאת משם או שעוד לא? לא. באמת לא ראית מה עשיתי? לא. משה אמר, אני רוצה לרקוד. זהו. אין לנו זמנים שכחו לבן. סקיבידי. סבא סקיבידי. אתה אוהב סקיבידי? אתה נמשך לסקיבידי? אתה אוהב סקיבידי? You like סקיבידי? בום, עברתי. אני עדיין תקוע בשלב השלישי. מה, זה שברחתי לך? לא. איזה שלב אתה? אני יודע מה עושים, להגיד לך מה עושים? כי? נכון, יש את הבובספוג, את זה, תקפוץ עליו. מה? איזי בובספוג. אתה לא רואה סימן של בובספוג? איפה? אתה לא רואה? לא הבנתי, איזה שלב אתה? אני גם לא יודע. הנה. מצאתי. אוי, איפה אני? מה עושים פה? מה זה המקום הזה? יש, עבר. לא. לא, מפה. נו. אולי מפה. וואי, איזה קשה זה עכשיו הולך להיות. איזה שלב אתה? אתה בשלב שאתה לא מצליח לעבור? במשבצות. אני יודע מה עושים שם. אני לא יודע מה הסדר. אתה באמת לא יודע? יש לך על הקיר בסוף. הבנתי. נו, למה אני לא מצליח לדוג? צהוב, אני כזה גרוע בלדוג. אדום, ירוק. בום. יש. לא, נו מה? עכשיו בשלב שאחרי. אני יודע מה לעשות. אבל לחצתי. נו, מה אני עושה? איך אני עובר את זה? אני יודע מה עושים בשלב הזה, שאתה בו. נו. לא מגלה. הנה מצאתי. נו, לא, אתה עכשיו בשלב שלי. מה צריך לתפוס דגים? כן, וזה קשה, מה זה? מאלה שעפים כאילו? לא. מה? סתם לדוג עד שיצא דג ורוד כזה. הנה, אני מסמן לך. לא הבנתי, מה זה? מה יקרה אם אני אקפוץ על המים? עכשיו בדיוק אני לוחץ. הנה, יש! אוף, אבנים. יוצא לי רק אבנים. גם לך? כן. הנה. אולי זה מבריכה ספציפית. יכול להיות. הנה, ורוד. יופי, פתח לנו. עברת בריכה פשוט? כן. אתה רוצה לעשות בזה טים? אני ואתה ביחד?
לא. הנה. זה אני פתחתי, מה יש לך? לא, זה אני. לא מחכים אבל. לא. זה בלי לחכות. מי אמר שזה אם לחכות? לא יודע. וואי, למה? זה לא נעים להיות על זה. היי. צריך להיות כאן על תחת שלו. לא! ראש. לא, אבל לחצתי. הנה. לאן? הצלחת? לא, יש. די. לא מאמין. טוב, יש שלב שאתה חייב להיתקע בו, ושרק אני יודע מה עושים בו. שיחקתי בזה פעם. אמן תיתקע בשלב הזה. אני יודע מה עושים בו. איך אתה עשית את זה? חכה. איך עשית את זה? אוקיי. עליו. איזה שלב אתה? הנה, יש. לא, יש. אתה כאן, אני מת. בכל יום אתה פוגש חבר. הנה, אני הולך לעבור. מתאים לך וקצת אחר. כל יום אתה עוזר. יש פה את הדבר הזה שאפשר להפוך לדברים. לא מגלה. אני יודע שכן, יש למעלה במגדלו. כל יום מחדש. אוקיי, עכשיו אני צריך להפוך לברווז. אני כבר בשלב שאחרי. אני יודע מה עושים בשלב שאחרי. אני שיחקתי בזה. נו, מה עושים? אני אראה לך. זה היה באחד מאלה. הנה. אני יודע על מה צריך לראות. זה. אוקיי, לא חשוב. זה משהו פה, אני זוכר. נפתח? הכל צריך לנסות. עשיתי הכל נראה לי. טוב, נגמר לי. אולי לא בכלל צריך לראות על זה. צריך אולי לראות על חיה? אני שיחקתי בזה פעם, אני לא זוכר אבל מה היה. עכשיו אני עובר אחד.
מה? הכל צריך. שנייה חבר'ה. הנה! שנייה. בום. בלוק. הלו חבר'ה, חזרתי. אוי, מסתובב. איפה אתה? אני מאחוריך. מתחתיי. כן. כמה זה? נו, סוף סוף. אני יודע מה אני עושים פה עם המלטון. כן, זה ידעתי. לא ידע. יש שלב אחד שאני זוכר מה עושים בו, ואין סיכוי שאתה תדע מה עושים בו. אמרת את זה יותר מביליון פעמים. כי אני רוצה כבר שתגיע לשם ושאני היחיד. מה זה? וואי, אני לא זוכר מה עושים פה, אני שיחקתי בזה פעם. אמרת את זה נראה לי יותר ממיליון פעם. רגע. אולי יש פה משהו ברצפה? ביי, לוזר. מה, די, תגיד לי בבקשה מה עושים. אמרת שאתה לא רוצה טים. לא, אני מתכוון לא מחכים. אני אמרתי לך את זה עם הבובסקוב. בסדר, זה בבניין. זה כאילו לא בתוכו, זה מחוץ לבניין. נכון. תודה. בבקשה. אוקיי, אני מת בזה. למה אני פשוט על זה? איך אני אגיע את זה? אני כבר בשלב הבא. אוקיי, זה השלב. לא, זה לא. אני יודע איפה כל אחד. יש על הגג. פתחת? לא. חסר לי עץ, תרובה. מצאת? לא. אני לא זוכר. הנה, ידעתי. הצלחת? לא. גם לי חסר עץ צרובל. חפש טוב. שנייה חבר'ה.
חברים. מצאת את כתובה? לא מצאתי. אולי נראה לי שאני יודע. זה כתובה? מצאתי. אוקיי, יש. לא רציתי להגיד לך. העיקר אמרת בוא נעשה טים. לא, טוב, לא בא לי יותר. כן, בטוח. סתם, לא, אני רציני עכשיו. מתי אמרתי בוא נעשה טים? אתה לא רצית. אבל אחרי זה אתה כן רצית. לא, אמרתי רק שתגלה לי, כי אני גיליתי לך. זה טים. לא, אבל זה... רק אני גיליתי לך ואתה לי. אני יודע מה עושים פה. הופה. ביי. לא. יש. בטוח. אתה עוד תתחנן שאני אעזור לך. ביי. למה אפשר לרקוד? במכונית אתה לא רואה. תיפול משם. לא. מי אמר שאפשר לרקוד? תסתכל. בפרצוף שלך. אבל אני מוביל. אלא ביי ילד. למה אתה קורא לעצמך ילדה? וואי, עד שזה מגיע. למי שיש גרידי שייתן לייק וירשום בתגובות. מצאתי שלב שאתה בחיים לא תדע מה עושים בו. אוקיי. וואי, מה הייתי נופל. מה? אני יודע מה עושים פה. רק חסר לי משהו אחד. זה קשה. מאיפה זה? אוקיי, אז פשוט ישר. או שזה משתנה כל פעם. לא, פשוט ישר. חסר לי רק אחד כאן. מה חסר לך? הכחול הזה. אוקיי, מצאתי אותו. ביי. הצלחתי. זהו, סיימתי את המשחק. זהו, אריאל, סיימתי את המשחק. אוקיי, אתה רוצה עוד מודה של אסקייפ אחרי זה? אולי, אבל אני לא עושה איזה סרטון. טוב, ביי חברים, זה היה סרטון. חבר'ה, זה לא הסרטון של מישהו סיים. טוב, יאללה, סיים את זה כבר. רוצה, אני אגלה לך פשוט מה עושים. טוב. אתה רואה את הבית הקטן הזה ליד הבית הגדול, הקטנצ'יק. הנה, ראיתי, מצאתי. אוקיי, ועכשיו בבית הגדול, תלך לאיפה שהוורוד הזה רוקד, ובגג זה פתוח שם, תחפש שם עצם. איפה שזה. מה לחפש? יש כזה בבית הגדול ורוד רוקד. לא, אבל מה לחפש שם, בגג? אבן, עצם כזה. מצאתי. יופי, זהו, עכשיו תשתגר ושמת את המשחק. עם החברים.
טוב, מי שרוצה חלק 2, זה יעלה, אני לא יודע מתי. יאללה ביי.